זה אנשים שאני אוהבת רצח. אין אנשים שאת אוהבת רצח. האנשים האלה, אם לא מה... איך אני אגיד לך? זה לא אותם אנשים שאת גדלת איתם. זה לא אותה ערכים, זה לא אותו חינוך. אני אומר לך, את יש לך לב יותר, טוב יותר מדי. לפעמים צריכה לנתק את הלב הזה והרגש. ונתנאל לא מה שאת חושבת. ואני אומר לך את האמת, תחושה שלי, הריב שלי איתו הוא עניין של זמן. כי אני לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אני אומר לך, הייתי עד להשפלה שנגעלתי מעצמי שלא הגפתי. שיש פה איזה 9 דיירים יושבים משקט, למה? כי מפחדים לענות לו. למה הם מפחדים? כי הוא זורה בהם אימה בפחד. אז ההצגה שהוא עושה לך, קחי במבה, חיים שלי, נשמה שלי. מה אתה מדבר על במבה? זה במבה, זה שולי. אז אני אומר לך. אני מדברת איתו שיחות, אני מרגישה שהוא מקשיב. גם אני דיברתי איתו שיחות. גם אני דיברתי איתו שיחות ביום הראשון, והשני והשלישי. אז מה? אז מה? אבל זה לא אותו חינוך. את לא עושה ככה לאנשים. נכון, אני לא מתנהג. נו, אבל למה להיות... אז למה לקחת צד? סליחה, לשבת בצד. למה, שחף, לא חשוב לך? אני כמה ימים כבר אני רב עם שחף? כששמעתי שאמרתם לי שרב עם שחף, ישר נכנסתי לחדר. בשביל נתנאל? לא, בשביל שחף. שאלה הראשונה ששאלתי את שחף, הוא יהיה מעליך? למה? כי זה לא אני, וזה לא החינוך שלי, וזה לא הערכים שלי, וזה לא הדרך שלי להתנהג בצורה ברברית וכל הזמן להמשיך להיים על אנשים. אם אני לא, אם אני לא, אם אני לא, אז אני כן. מה זה הדבר הזה? אני אומר לך, אנחנו בכוונה גם שלושתנו לא מתערבים לך בחברות שלכם, נתנאל, כי את ילדה בוגרת. אבל שרין, תתעוררי על עצמך. היום קיבלת מתנה ומסר חשוב מבחוץ, שאת חזקה בחוץ. אז מה עכשיו, את מקטינה מעצמך? את צריכה ללכת ככה. אני לא צריך להבין, מה הפחד שלך? מה הפחד שלך? באמת, אין פה עניין של פחד. אז מה? חייבים להפסיק להשתמש במילה פחד. אז מה? בגלל זה מעצבן אותי. בגלל זה אני אנטי טליה, כי אתם כל הזמן אומרים פחד, פחד, פחד. אז ביאו אותה בצד, אז ביאו אותה בצד, לא, אם היא לא מעניינת. לא להשתמש במילה הזאת, אני שומע את המילה הזאת. אז אין בעיה, אני לא אשתמש בה. זה לא פחד. אז שבי, היא לא מעניינת. אתה יודע גם בחוץ? שחברות שלי עושות משהו לא בסדר, שחברות שלי עושות משהו לא בסדר, אני מאחורי, ואז אני אומרת להם, אתם עשיתם א', ב', ג', לא בסדר. ושתדעי לך, הוא הולך להיות פה, אני מניח, שהוא הולך להיות פה חרם על טליה, ואני רוצה ואני מקווה, ואני באמת פונה אל הלב שלך, אני מקווה שאת לא תהיה חלק מזה. קזם. אני ממש לא... ממש לא יהיה בוחר לא... עם אלטליה, ואל תהפוך את הקערה על פיה. ממש לא, מה הקשר? אני אומר לך מה אני מרגיש. מה את חושבת שארבעתם... לא... אנחנו לא בכיתה ו' וילדים קטנים ושטוטים. את לא, אבל ארבעתם כן. את לא... אבל זכותם לא לדבר איתם, בסדר, זה לא חרם. אין לי בעיה, זה אבל... זה לא חרם. אבל כשהם משפיעים על שאר הדיירים ואף אחד וכולם... אני היום בכוונה הייתי איתה כל הזמן, כי שלבד, אני לא יכול, כאילו, את מבינה? ובלי שום קשר מה מומי, אבל את צריכה להבין. שאנחנו באנו עם ערכים, עם חינוך מצוין, עם דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה, הנשמה שלי. באנו עם דרך ארץ, באנו עם חינוך מהבית, באנו עם ערכים ובאנו עם משפחה וחברים, שזה קודם כל. נכון. אז אני מבין נכון. שהחבר, נתנאל, חבר טוב שלך ויש בכם שיחות עומק ויש לו סיפור חיים, אגב, אפלה ופלא, מרגש מאוד. אבל התנהגות צריכה להיות מקובלת לכולם. הוא לא יכול, והוא אי אפשר לבוא לעשות תחושה של פחד ואימה. נראה לך הגיוני שתשעה דיירים יושבים פה ככה? אף אחד לא אומר מילה. את יודעת, אני עמדתי שם. אני מסתכל לפה, ואני סופר עד 10, ואני סופר עד 10, ואני אמרתי, אני לא יכול, אני הלכתי לך, אני כמעט שברתי את הדלת שם. מה אתה חושב תוציא אותי מהחדר הזה? מה נראה לך? מה? למה? היום שחף, מחר את, מחר היא, מחר זה, מחר זה. ככה זה, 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 זה תקדים, זה הפך להיות תקדים. אז אם אנחנו לא עוצרים את זה במילים, בוויכוחים איתו, אז זה ימשך. מחר על מישהו אחר חלש בבית, מחר על מישהו אחר חלש בבית. לא, לא. גם לי הוא רצה לקחת את התור, אבל נראה לך אני כמו שחף, מוותר לו. אמרת לו, אני עכשיו נכנס ואני נכנס, אין דבר כזה. אבל אני אומר לך, את צריכה להבין, אין פה... בעניין הזה ספציפית, אין פה ללכת בין ללכת על ביצים. אני מצטער להגיד לך, פה ספציפית,
במקרה הזה ספציפית, את חייבת לקחת את צד. אי אפשר ללכת כמו ישראל בין סוריה, בין רוסיה לבין אוקראינה, אי אפשר. זה מצב קשה. ופה את צריכה ללכת על הערכים שלך ועל הלב שלך. ואני אומר לך, מה שהיה היום אתמול, היום, אני מזועזע מזה. כי אני הובטח לי שהמקרה הזה לא יחזור על עצמו, שהוא לא יאיים שוב, שהוא לא יצרח שוב, וזה חוזר וחוזר וחוזר, כי לא נדבר עם האוויר. אני כועס על זה. כועס נורא. כועס. איזה מצב חרבנה, וואו. כועס נורא, כועס. אין בעיה להתווכח, אין בעיה לריב, אין בעיה לה... הנה, היום רבתי איתך, איימתי עלייך, קיללתי את אימא שלך, אמרתי לך, אם לא, אז אני כן. לא. לא. רבתי עם שרון, כל יום אני רב איתו, רבתי עם מי... מה שיש בינך לבין שרון זה לא ריב. אז אל תתת. אנחנו נותנים מילים גדולות, נכון. סיטואציות קטנות. אז ויכוחים. אז אני התווכחתי עם כולם, אז רב, תעשי, תקחי את המילה שאת רוצה. אבל לא היה מעבר. לא התקרבתי, לא איימתי, לא קיללתי. אני לא יודעת מה לעשות, באמת, אני לא יודעת מה לעשות. נו, את מבינה? אי אפשר לאכול את העוגה ולשתי מוצא שלי. אי אפשר. לא יכולה. והתגעגעתי לבית.